פאזל עץ נוסף שהסתיים, גם מגיע מווילד בריז. המותג הוא שדבריקה. כרגע אין אותו במלאי, אבל אני בטוחה שהוא עוד יחזור. אני לא זוכרת כרגע כמה עולה לי, אבל היה משהו מאוד מאוד נוח מבחינת מחיר. פאזל של 220 חלקים, וגודל 30 על 34 סנטימטר, הוא מאוד גדול. הוא לא כאילו גדול, הוא באמת גדול, בדרך כלל אלו מעלי אקספרס, גם כשכתוב שהם גדולים הם מגיעים יקסי קטנים, פה גודל מעולה. הצבעים חיים ומקסימים. החיתוך היה מעולה ומאתגר, וממש היה כיף להרכיב אותו. הבעיה היא שהחלקים מגיעים בתוך קופסה יחסי גדולה. הם נכבטים בדרך וחתיכות עפות. חתיכות חתוכות מאוד עדין וכלכם באמת עפות, אם תסתכלו מקרוב. יחד. רואים שיש שברי עץ בכל המקומות, חתיכות שנשברו. וזה מבאס, כי פאזל כל כך יפה ולהרכיב ולראות שיש חתיכות שחסרות כבר בשלב ההרכבה, קצת לא נעים. בצד שני, זה לא דברים שתראו כשהפאזל יתלו על הקיר. בסופו של יום הוא מיועד להרכבה ולתלייה, ומבחינה הזאת הוא יעשה את העבודה מעולה. עכשיו, הפאזל הזה כבר עבר הדבקה עם דבק פלסטי מאחור, אמנם רק שכבה אחת, אבל אפשר כבר להפוך אותו, שנייה אחת. הפך אותו בקלות. אחד הדברים הכי יפים בפאזל הזה, זה הדמויות מאחור. תראו את הדבר הזה. אני בדרך כלל, כשאני מרכיבה פאזל, אוהבת להוציא את הדמויות האלה החוצה, ולשים אותם לצד החלקים הרגילים, כדי לראות כמה יש. פה היה המון. והם באמת מהממות. אני חושבת שמכל הפאזלים שהרכבתי, מהבחינה של הצורות החתוכות, הצורניות, הוא כנראה אחד הכי יפים. תראו את הדבר הזה, תראו כמה מתוק. אם יש רצון אפשר אפילו לשבת ולצבוע אותם בזמן ההרכבה או אחרי ההרכבה. תראו את הדבר הזה. ממש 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 חמוד. וחבל שהצד הצבעוני טיפה פחות שלם מאשר הצד הזה. זהו, זה פאזל לימור של חברת שדבריקה. אז יש לי לגביו רגשות מעורבים בגלל העניין של החתיכות הטיפה שבורות. אבל על הקיר לא יראו את זה. והפאזל הזה מיועד לחדר של הקטנה, אני אדביק אותו עם מסקינג טייפ דו צדדי מאחור, ויתלה אותו. שיחשבו טוב לכולם.